מעולה. קוראים לך יוגב, אתה נוסע על סוזוקי ג'ימני 2002 ידנית בצבע אדום, ואתם אוהבים לעשות פקל קפה ביחד ולדבר על סוסים. איזה בגדים הוא לובש? צבע נאות, ג'ינס ארוך, חולצת סוף מסלול וריח של זיעה חמוץ. מה אז כאן? קוראים לך יוני, נוסע על יונדאי אלנטרה, אתה קם בבוקר, אתה לא מחפש התעסקות עם השיער, אתה רק רוצה להגיע למוקד שלך, לענות לטלפונים, שלום, שירות לקוחות מדבר יוני. איזה בגדים הוא לובש? יוני לובש ריפליי, שחור, עם גרב שחורה, נעל שחורה, אבל הכל אלגנט. פאקבוי. פאקבוי, היי, קוראים לך ניב, אתה בן 16, ילד מקובל בשכבה, רוצה להיות יחצן, להרים מסיבות, לעשות כספים על החברים, בסך הכל אתה מנסה להעמיס בחורות, מעמיס בסופו של דבר רק בחורים. הרכב שלו קורקינט שיומי. אפרו. קוראים לך אברהם, אתה אח שלנו היקר, יש לך שיער קטלני, לא משנה מה אתה לובש, אתה סטייל. ואם אתה לא מסופר? ואם אתה לא מסופר, תיכנס ללינק עכשיו, תקבע תור, תגיע אלינו, ואנחנו נדאג לך.